שלום וברכה. השבת אם ירצה השם, קוראים אנו את פרשת אמור. אומרת התורה, וקידשתו כי את לחם אלוהיך הוא מקריב. קדוש יהיה לך, כי קדוש אני אדוני מקדישכם. התורה מדברת כאן על הכהנים שצריך לכבד אותם, לקדש אותם. וכמעט כל אחד שואל את עצמו, למה אני לא כהן? למה אני לא זכיתי להיות קדוש? בעם ישראל יש מעמדות, ובהתאם לכל מעמד יש זכויות וחובות שונות. לכל אחד תפקיד יחיד ומיוחד. זה מה שהתורה מצווה. עבד עברי אסור לשאת גויה, אך מותר לו לשאת שפחה כנענית, על אף שהוא יהודי. ישראל אסור לו לשאת שפחה כנענית, אך אלמנה וגרושה מותר לו. כהן אדיוט אסור בגרושה, אך מתחתן הוא עם אלמנה, ואילו כהן גדול, אפילו אלמנה אסור לו. ישראל יכול להיטמא לכל המתים, אך כהן אדיוט יכול להיטמא רק לקרוביו, ואילו כהן גדול, אפילו לקרובים שלו אסור לו להיטמא. כהן יכול להקריב קורבנות, אך זאת בתנאי שהוא אינו בעל מום. אך כהן בעל מום מותר לו לאכול מן הקורבנות. וכן על זה הדרך. אם כל אחד יודע את מקומו ואת תפקידו, הכל על מקומו בא בשלום. אבל אם כל אחד רוצה להיות בתפקיד שאינו מתאים לו, והוא מסתכל על חברו ורוצה להיות מישהו אחר, זה שיגעון. מספרים שפעם אחת הדוב הסתובב רעב ביער. עבר יום, עברו יומיים, הרעב התגבר. הוא החליט להציע את עצמו לתפקיד דוב בגן החיות. בכל זאת, עדיף לחיות בשבי מאשר למות משוחרר. הוא פנה להנהלת גן החיות, תאם פגישה עם המנהל, והציע את מועמדותו. המנהל שמע והשיב לו בצער, אין לי כרגע צורך בדוב, אך יש לי הצעה אחרת בשבילך. לפני שבועיים הקוף מת, ועדיין אין לנו קוף אחר. אולי תסכים לשמש בתפקיד הקוף? השיב הדוב, הייתי לוקח בשמחה את התפקיד, אך בחיים לא הייתי קוף. אין לי שום מושג מה קוף אמור לעשות. אל דאגה, השיב המנהל, הכל יהיה בסדר. אתה תקבל הדרכה צמודה עד שתדע להיות קוף מבטן ומלידה. וכך היה. הדוב למד לטפס על עצים, לבצע פעלולים, לעשן סיגריות, ממש כמו קוף אמיתי. היה לו קשה. בכל זאת, הוא לא בדיוק במשקל של קוף. אך מה לא עושים בשביל הפרנסה? הכל זרם, הוא נכנס לתפקיד. הקושי היחידי היה עם האוכל. אחרי יום עבודה מפרך ושעות של פעלולים וטיפוסים, הכניס לו המטפל כמה בננות עם קצת בוטנים, בקושי מנה ראשונה. הוא הרגיש שאם המצב יימשך כך, הוא פשוט יגבר ברעב. לכן הוא החליט להסתובב בגן החיות ולבדוק אם יש משהו אטרקטיבי יותר. הוא תר וחיפש עד שהגיע לכלוב שכתוב באותיות גדולות דובים. הוא שמח ונכנס פנימה, גלגל שיחה עם השוהה בתוכו והרגיש ממש כמו בבית. בכל זאת הוא היה פעם דוב. תוך כדי שיחה הוא שם לב שבצד הכלוב מונחים כמויות של אוכל. הוא הרגיש איך שהרוק עולה לו בגרון. הוא שאל את הדייר, מדוע אתה לא אוכל? אם היה לי כזה אוכל, הייתי מחיה את נפשי. השיב לו, עלה, אספר לך את האמת. אני בעצם קוף. לפני שנה המצב ביער היה קשה מאוד ולא היה מה לאכול. התגברתי על הבושה. הצעתי את עצמי כקוף בגן החיות. בפגישה הסביר לי המנהל שאין לו צורך בקופים. וכי הוא מחפש באופן דחוף דוב, והוא הציע לי לשמש כדוב. אני קצת עומד על 2, קצת מוחא כפיים, כולם מרוצים.
המטפל מביא לי אוכל בכמויות של דוב, בזמן שרק לך אני מגלה, כי אני בעצם קוף. אני פשוט לא מסוגל לאכול כמויות כאלו של אוכל. נפלא קרא הדוב. בוא נלך אל המנהל ונסביר לו שבמקום שאני אהיה דוב קוף ואתה תהיה קוף דוב, כל אחד יעשה את התפקיד שלו והכל יסתדר. למחרת הם נפגשו עם המנהל, שמו את הדברים על השולחן, ולתדהמתם, המנהל ממש כעס, הוא דפק על השולחן וצרח, לא יקום ולא יהיה. כל אחד נשאר במקום שהוא שובץ. סליחה, אמר הדוב, כבוד המנהל, אתה מדבר כמו חמור. נכון, ענה המנהל. אספר לכם את האמת? אני בעצם חמור. לפני כשנתיים, בעקבות קשיים כלכליים, הצעתי את עצמי לשמש בגן חיות כחמור, אך חזרו אליי מיד מן ההנהלה ואמרו לי שחמור כבר יש, אבל מחפשים מנהל. ומאז ועד היום אני מנהל. כך זה נראה כשהדוב קוף, החמור מנהל והמנהל חמור. יש אנשים שלא בודקים אם הם בתפקיד המתאים להם. אותם אנשים שאין להם מודעות עצמית, הם רק מתחברים לאנשים שהם היו רוצים להיות כמותם. אך הם אינם מחוברים לעצמם, ומה התוצאה? הם מפסידים כפל כפליים. להיות מישהו אחר, הם ודאי לא יהיו. אי אפשר להיות כמו השני. ומה שהוא בעצמו, הוא גם לא. כי הוא עסוק בלהיות השני. ומכיוון שכל אדם מקבל כלים לפי התפקיד שלו בעולמו, אדם מסתכל על השני ואומר, ריבונו של עולם, תראה מה הוא קיבל. הוא קיבל אישה, קיבל ילדים, והוא קיבל פרנסה, ותראה איזה בית הוא הקים. מה אני קיבלתי? הוא לא מצליח להבין שאין לו מה לעשות עם הכלים הללו. כהן בעל מום מעולם לא יבקש להקריב קורבנות, כי הוא יודע, הוא לא בפרשה, זה לא קשור אליו. כך גם אדם צריך להכיר את מקומו ואת תפקידו. זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לי. השם רוצה שאני אעבוד אותו עם הכלים הללו. עם זה אני אסתדר. אם זה מה שיש לי, זה התפקיד שלי, וזה רצונו של השם יתברך. איך אמר פעם הרבי מקוצק, אם אני זה אני ואתה זה אתה, אז אני זה אני ואתה זה אתה. אבל אם אני זה אתה ואתה זה אני, אז אני לא אני ואתה לא אתה.